אוקיי, בואו נתחיל. מצטרפים האחרונים, נתנו לכם את ההזדמנות, אז שלום, ברוכים הבאים לוובינר שלנו של פורום הסייבר והפרטיות של ארגון ה-ACC, ארגון היועמ"שים של ישראל, שככה כל הזמן דואג לאירועים, וכרגע היה לנו את האירוע השנתי גם, שמחברים בין יועצים משפטיים, מתעסקים בדברים שחשובים לנו ביום יום, והיום אנחנו כאן בשיתוף משרד עורכי הדין דן אור-חוף ויחידת קלירפט שהם הקימו, בשיתוף גם ארגון IAPP ו-KnowledgeNet הישראלים. אנחנו מתכנסים בעצם לעסוק באחד מהנושאים החשובים והמורכבים שאנחנו נתקלים בהם היום באזורים האלה של טכנולוגיה, משפט, אתיקה, איך אנחנו משלבים את כל הבום הזה של ה-AI שהולך ומתפתח ומתגבר לתוך היום יום שלנו, כשהכותרת שלנו היא Automated Decision Making, קבלת החלטות אוטומטיות, שהיא נמצאת בלב של השיח הרגולטורי באופן גלובלי, באופן מקומי במדינות, באמת בצורה מאוד מאוד רחבה, ומעלה לנו שאלות של אחריות, שקיפות, הוגנות, מי זה שקיבל את ההחלטה האוטומטית. אז באמת בעידן כזה שבו המערכות הממוחשבות משפיעות על חיים שלנו בהרבה תחומים, אנחנו שמחים מאוד על הוובינר הזה, ומאוד שמחים שמשרד דן אור-חוף הרים את הכפפה, וככה רצו לעשות וובינר למתקדמים. זה לא נושא שבאמת הוא למי שרק התחיל עם פרטיות וסייבר, אז אנחנו רוצים להעמיק גם בנושאים האלה, לתת לכם את הפתח הזה, לדבר על הנושאים האלה, להרים את זה בתוך הארגונים, ואני מעבירה את זה לדן אור-חוף בשמחה להמשך הוובינר. אנחנו עוד לא שומעים אותך? עכשיו ישמעו אותי? כן, עכשיו שם. אז אמרתי תודה רבה ליטל, ותודה רבה ל-ACC ישראל על האירוח ושיתוף הפעולה, ואנחנו עושים את זה באמת גם בשיתוף פעולה עם ה-KnowledgeNet תל אביב של ה-IAPP. נמצאים איתי גם עורך דין אמיר נוי, שהוא ה-co-chair של ה-KnowledgeNet בתל אביב, הוא גם עורך דין בכיר אצלנו בפירמה ומנהל פרויקטים בקלירפת, וגם עושה את ה-PhD שלו ברייכמן, והוא אחריי ידבר על ההיבטים האירופאים של Automated Decision Making. נמצא איתי גם רן גנגמן, רן עורך דין בכיר נוסף במשרד שלנו, וגם מנהל פרויקטים בקלירפת, וגם ה-co-chair הנוסף של ה-IAPP KnowledgeNet תל אביב. ואני, בדיוק כמו שאמרת ליטל, Automated Decision Making זה נושא שהוא נושא חם מאוד, והוא בליבת השיח הרגולטורי סביב העניין של הגנה על מידע והיבטים נוספים, AI וסייבר, והאינטרסקשן, המפגש של כל התחומים הללו ביחד. אני רוצה להכשיר קצת את הקרקע לפני שאנחנו ניכנס לעובי הקורה של איך הדברים נראים מבחינה רגולטורית ומה כדאי לעשות בנושא הזה. לדבר קצת על הבסיס של הדברים, כי אנחנו באמת נכנסים, או הרגולציה הזאת נכנסת לעולם שהוא מאוד מורכב, הוא עולם בכלל של קבלת החלטות, ואנחנו יודעים שקבלת החלטות זה נושא שיכול להשפיע על החיים שלנו בצורה משמעותית ובצורה מהותית מאוד. זה מצד אחד, ומצד שני, כשאנחנו קצת חופרים ומנסים להבין, אנחנו מבינים שאין אפילו אחידות דעים לגבי מה זה קבלת החלטה. אני רק כדי ככה לסבר את האוזן כמה הגדרות של מה זה בכלל decision, מה זה בכלל החלטה, שבאות מדיסציפלינות שונות. אז יש כמובן את ההיבט הרציונלי של נושא של קבלת החלטה, והוא מסתכל על זה כתהליך, בעצם בחירה של אלטרנטיבה, של חלופה אחת כדי להשיג מטרה כלשהי. בהיבט הפילוסופי מסתכלים יותר על העניין הזה של האוטונומיה של הפרט שלנו, זה אקט מכוון של רצון של בן אדם, שהמטרה שלו היא בעצם לפתור uncertainties, לפתור דברים שהם לא ברורים עד הסוף, ולקבל או להתחייב לכיוון פעולה אחד.
ויש כמובן את ההחלטה או את ההגדרה של החלטה בכיוון ההתנהגותי, בעיקר מעולם הכלכלה ההתנהגותית, הוא מדבר על בחירה, אבל בחירה שהיא תלויה בהרבה מאוד פרמטרים וגורמים, גם העדפות שלנו, גם המגבלות הקוגניטיביות שיש לנו, גם ההיוריסטיקס, מה שנקרא, קבלת החלטות בשליפה מהמותן, מבלי לחשוב עליהם הרבה, וגם היבטים של הטיה, של בייס ושל הקשר, ואנחנו מבינים מזה שעוד לפני שאנחנו מדברים על קבלת החלטות שמבוססת על ידי מכונה, קבלת החלטות אנושית, היא קבלת החלטות שהיא בוודאי לא אופטימלית או לא תמיד אופטימלית. אנחנו מכירים את המאמר הסמינלי של טברס וקהנמן, שהציג לנו 17 הטיות, cognitive biases, לגבי קבלת ההחלטות שלנו, שהן מביאות בסופו של דבר שההחלטות שלנו הן לא אופטימליות, הן לפעמים החלטות לא טובות, ולתוך העולם הזה נכנסת הרגולציה, וכמו שאנחנו מכירים, יש אוסף של זכויות, מה שאנחנו רואים על השקף זה הזכויות מכוח ה-GDPR, אבל כמובן יש זכויות מקבילות וחופפות במידה מסוימת גם במקומות אחרים. הזכות הזאת שנוגעת ל-automated decision making, לקבלת החלטות מבוססת נכונה, היא אולי היחידה שנוגעת באלמנט הספציפי הזה שמכונות הן אלה שמעורבות באופן מאוד מהותי בתהליך, ואנחנו מתייחסים בהכרח לתהליך הזה ולטכנולוגיה הזאת שבעצם לוקחת מאיתנו בעצם במידה מסוימת את השליטה ואת האוטונומיה ונותנת אותה לידי מכונות, ומה הזכויות שלנו בהקשר הזה. זה פחות או יותר הקונטקסט הרגולטורי, לתוך זה נכנס גם העולם שאנחנו רואים אותו קצת בשיח התרבותי סביב כמובן בינה מלאכותית, והפחד הקמאי הזה שהמכונות ישתלטו עלינו ולגמרי יעשו לנו הייג'קינג של העולם שלנו, ומן הסתם גם חלק ממנו זה קבלת החלטות. וההיבט החשוב הנוסף הוא ההיבט שמערכת המשפט בכלל בעולם לא יודעת להתמודד עם מצב שבו אין אף אחד שאחראי לפעולה מסוימת, וכשאנחנו מוסרים את קבלת החלטה לידי מכונה, אז כמובן עולה השאלה, אז מי אחראי לפעולה הזאת? והרגולציה מבקשת גם לענות על השאלה הזאת. אז אם אני מסכם ככה, זאת אומרת, בהיבטים האלו, בהקשר של בינה מלאכותית וקבלת החלטות אוטומטית היא לא רק בינה מלאכותית, אנחנו נראה את זה גם בדברים שאמיר מדבר עליהם. במילה קצרה, כשאנחנו מדברים על הגדרה של מה זה בכלל AI System, מערכת מבוססת בינה מלאכותית, אז ההגדרות פחות או יותר הולכות לכיוון כזה של 4 פרמטרים, כמובן שזה מכונה, כמובן שיש לה אוטונומיה, לא בהכרח מוחלטת, אבל היא חייבת להיות אוטונומיה, היא אדפטיבית, זאת אומרת שהיא משתנה, לומדת, מתקנת את עצמה גם אחרי ההשקה של ה-post-deployment, ויש לה כמובן היבט של עיבוד ושל ניתוח המידע, מה שנקרא inference, היסק של מידע מתוך מידע גולמי, מתוך ה-data sets, ויש כל מיני היבטים ל-AI System, החל מההיבט הדסקריפטיבי, לתת output שהוא בסופו של דבר רק מתאר משהו, מתאר עובדות, היבט פרדיקטיבי, היבט מה שנקרא predictive analytics, וזה אומר שהתוצר של המערכת הוא אמור לנבא תוצאות בעתיד, ויש לנו שני היבטים שהם מאוד דומיננטיים לעולם של קבלת החלטות אוטומטיות. אחת כמובן זה ה-decision, היא מכונה בעצם מקבלת החלטה, אבל זה לא רק, ובגלל זה גם אני מדגיש שזה קבלת החלטות מבוססת החלטה, ולא קבלת החלטות על ידי מכונה, ואנחנו נבין יותר טוב את הניואנס המאוד חשוב הזה, בגלל שזה נוגע גם להמלצות של מכונה, ולא רק לקבלת החלטות פרופר. ברקע אנחנו מכירים היטב את השיח על Agentic AI, על agents מבוססי בינה מלאכותית, שכבר מבצעים פעולות ולא רק מקבלים החלטות, ועל זה יש סימן שאלה גדול, האם הרגולציה סביב קבלת החלטות אוטומטית בכלל נוגע בו כמו שצריך ובצורה מלאה. אז בסופו של דבר הרגולציה נועדה בעצם לתת מצד אחד יכולת לבן אדם גם לדעת על התהליך הזה וגם להגיד לא, גם להגיד לא כדי לייצר שליטה מסוימת אצל הבן אדם,
ומצד שני אצל הארגונים שמפעילים את המערכות הללו, הרגולציה באה ומטילה עליהם אחריות לנהל את זה בצורה נכונה, אחראית, הוגנת וכולי, וכל זה כדי לאפשר לנו בעצם את האוטונומיה הבסיסית שלנו, לייצר לנו את האפשרות, את החירות גם לקבל החלטות לא טובות. זה לא נועד כדי לייצר, הרגולציה הזאת לא נועדה לוודא שההחלטות הן אופטימליות או טובות בהכרח, זה נועד כדי להתמודד עם תקלות וטעויות של מכונות, ואולי גם עם הפחד הקמאי הזה שהמכונות השתלטו עלינו, והוא נועד למסד את ה-liability, את האחריות, מי הגורם שאחראי בנושאים האלה. אז עם הקונטקסט הזה, עם ההקשר הזה, אני מעביר את השרביט לאמיר, שייתן לנו את ה-insights ואת ההסברים לגבי איך זה נראה באירופה. אמיר, בבקשה. שלום לכולם. אז יש פה באמת את ה-overview הקצר של איך אנחנו הולכים לדבר ב-10-12 דקות הקרובות, ומה שחשוב שניכנס לפחות עכשיו להנחיה הכללית, שאנחנו צריכים תמיד לזכור את הזכויות שדן דיבר עליהן, לעומת איך אנחנו רוצים להתכוונן פנימה מתוך העניין של מהי החלטה אוטומטית ומה גבולות בין הזכות לבין ההחלטה האוטומטית, בייחוד במישור של איפה הזכות עומדת לי. והמהות העיקרית שלנו, בייחוד של סעיף 22 תחת ה-GDPR, שלמעשה מפרש לנו ואומר לנו מהי גבול ההחלטה ובאיזה שלב ההחלטה נהפכת למקום שהיא אסורה. החשיבות העיקרית פה היא להבין שלא כל החלטה אוטומטית ולא כל פרופיילינג שאני מבצע היא נופלת תחת אותו איסור מוחלט. וצריך למעשה גם להידרש למובן הטכני של הפעולה שאנחנו פה רוצים לבצע באמצעות ההחלטה האוטומטית, וגם בסוף לבצע בחינה משפטית מדוקדקת מהי הזכות שנפגעת ומה היקף הזכות שנפגעת. כשאנחנו רואים בתרשים בצד זה מסכם את זה מאוד מאוד יפה, ליבת האיסור היא בסוף נוגעת בהפרה מאוד גבוהה של זכות כמו שדן דיבר, שבסוף ההשתקפות בזה זכות שנוגעת לזכות הבחירה והאוטונומיה של הדאטה סאבג'קט שלנו. והמהות השנייה שאנחנו חשוב שנסיק מסעיף 22 ל-GDPR, זה ההבנה שגם פעולות שהן פעולות אוטומטיות של מכונה וגם פעולות של פרופיילינג, שיש בהן מידה מסוימת של התערבות אדם, כן יכולות להיחשב כפעולות אסורות. אז יש לנו פה ספקטרום של הסעיף שהוא נותן לנו מתי יש פה איסור מוחלט, מתי יש איסור שהוא חלקי ומתי אפשר לבצע את זה, והמטרה שלנו בסוף זה לצלול פה כמה שקפים קדימה ולהבין מה גבולות הגזרה ומה פסק הדין למעשה המרכזי מנחה אותם. אז בואו נצלול. באופן מרכזי, סעיף 22 מצפה מאיתנו או צופה לנגד עיניו השפעה מאוד מאוד גדולה לנתיני המידע. כאשר יש בזה אלמנט שהוא למעשה מכפיף לתוכו מה שה-GDPR קורא את עצמו similarity effect או איזשהו significant effect שצריך להתבצע, שיש לזה השלכה משפטית ברורה או מהותית. הוא דורש end game מסוים, הוא דורש החלטה שמבצעת שינוי מאוד מאוד מעמיק על אותו דאטה סאבג'קט. וההשלכה באמת איך אנחנו בוחנים מה זה הסימילריטי ומה האפקט הנדרש. יש לנו שתי הנחיות מאוד מהותיות, זה APPB ויש לנו את הריסייטה של ה-GDPR של 71, שלמעשה נותנים לנו מעין תפריט מסוים של מה יכול להיחשב בגדר אותו סוג החלטה. אנחנו רואים פה היבטים של ביטול חוזה, היבטים של מניעה לזכויות סוציאליות, סירוב כניסה למדינה, סירוב לקבלת אזרחות, ובמישור שלנו, יותר העולם של החברות והמסחרי, שזה מה שאנחנו מוכוונים לתוכו בו, זה באמת כל מה שנוגע להיבטים של סירוב אוטומטי, שנוגע לקרדיט, עסקאות בנקאיות, או כל מה שנוגע במישור הפנימי שלנו בחברות, להיבטים של דיני עבודה, סירוב של קבלה לעבודה, ראיונות של מועמדים בעבודה. למעשה יש לנו פה סיטואציה, שאנחנו יכולים כבר עכשיו לצלול פנימה לפסק הדין המהותי ביותר שניתן לנו בתקופה האחרונה, הוא ניתן בדצמבר 23 בעניין של שופה. למעשה בואו נבין מה קרה פה. יש לנו למעשה תאגיד גרמני שבמסגרת הפעולה שלו הוא מתקשר למול בנקים גרמניים וצדדי ג' מסוימים, והוא מבצע הערכת סקור, הוא מבצע סקור מסוים של אשראי. והסיטואציה המרכזית שניתנה בפסק הדין זה השאלה האם בכלל אנחנו מפנים לגדר סעיף 22 ומה המהות לאחר מכן של אותה פעולה ששוב בביצוע. אז בואו נחלק את זה לשני חלקים. החלק הראשון הוא נוגע לליבת פסק הדין,
שבית המשפט האירופי מחליט באופן חד משמעי שמדובר בפעולה שנופלת בגדר סעיף 22, אין פה צל של ספק האם הסיטואציה פה היא פעולה שנוצרה אך ורק על ידי הבנק או נוצרה על ידי גורם חיצוני, מדובר פה על פעולה שבסוף כן מכווינה התנהגות של הבנק, האם לסרב למתן אשראי מסוים, והסיטואציה פה המהותית בפסק הדין שקוראים אותו לתוכו, זה גם ההסתמכות של שופה על צדדי ג' לצורך הפעולות לעיבוד המידע שהוא מבצע תחת הסקורינג שהוא נתן לבנקים, והחיווי למעשה, החיווי אשראי שהוא נתן לבנקים, וזו הזדקקות גם לאיך אנחנו בסוף צריכים לדבר את זה כלפי הדאטה סאבג'קט, והיכולת שלו לקבל טרנספרנסי הולם לפעולות העיבוד שבוצעו. עוד נקודה אחת באמת שאנחנו יכולים לגזור ממנה לתחולה רחבה יותר של פסק הדין, זה להבין שהחשיבות פה של טרנספרנסי ופרנס, של החשיבות לשקיפות ולהוגנות של הפרוססינג, של הפעולות עיבוד מידע שאנחנו מבצעים, היא רוחבית גם לגבי אלמנטים שהם לאו דווקא תמיד נמצאים בליבת קבלת ההחלטות שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו נסמכים על קבלת ההחלטות של צד נוסף, יש חשיבות מאוד מאוד גדולה גם שאנחנו נייצר פה שקיפות בנוגע לזה, ולהסביר למה אנחנו ביצענו פעולה מסוימת. הקושי המרכזי כמובן זה הכניסה של תחת סעיף 22, כפי שקבע פסק הדין. בואו ניגע את זה קצת יותר פרקטית. שופה למעשה מייצר לנו פה למעשה מעין טסטים, תת מבחנים שהמטרה המרכזית שלהם זה להבין מה בדיוק קרה פה, אנחנו מדברים על באמת גובה הפעולות של הפרופיילינג, כמה הפרופיילינג היה מהותי מבחינת הבנקים ושופה שביצעו אותו, המידה שלו והעוצמה שלו ביחס לקבלת ההחלטות, ההשפעה שהייתה לו, והמשמעות העיקרית פה זה למעשה האנד גיים פה, מה הפעולה הסופית, מה העתיד בסוף שמתרחש בעקבות אותה פעולה, זה העיקר המרכזי שלנו. עוד גישה שאנחנו חשוב שמאוד נביא אותה לפה לשולחן, שזאת גישה שהיא יותר מתפתחת מהצד הטכנולוגי ומהצד המסחרי, זה גישה שהולכת הרבה יותר אלגוריתמיקה by design, אלגוריתמיקה דרך הייצור. זאת אומרת, ברגע שאנחנו רוצים פה להסביר למה אנחנו מקבלים החלטה מסוימת, בייחוד כלפי החובות שלנו כלפי פנים, זאת אומרת, החובה שלי לייצר assessment פנימי, לייצר הערכה פנימית על הפעולות שאני מבצע, בייחוד מה שחולש תחת סעיף 22 ל-GDPR. אנחנו למעשה מחויבים להסביר גם מבחינה אלגוריתמית את המקור, ולמה פעולה מסוימת מתבצעה בצורה מסוימת, לייצר איזשהו הסבר שהוא הסבר מרובד. ואנחנו מתקדמים ל-AUA Act, כמובן הסל הבסיס שלנו זה סעיף 5 ל-AUA Act, ההגדרה המהותית והחלוקה לארבע קטגוריות, כפי שכולנו בטח מכירים אותם, הקטגוריה המרכזית שהיא גם מנחה פה את הדיון, היא הקטגוריה של ה-high risk, של הסיכון המוגבר תחת ה-GDPR, היא כמובן מתכתבת עם הרשימה שנמצא תחת אנקס 3 ל-AUA Act, שהמקור שלו זה פירוט מהותי של מה תתי המערכות בינה מלאכותית שבמסגרתן אנחנו נידרש לתחולת הסעיף, כאשר אנחנו מתרכזים בפועל על מערכות שעיקר הפעילות שלהם זה קבלת ההחלטות באופן שלהן תאימים. והמהות המרכזית שאנחנו רואים פה בבירות זה פעולות שמתרכזות בסופו של דבר תחת היבטים של HR, תחת היבטים שנוגעים להיבטים פיננסיים, היבטים שנוגעים לרגשות ופענוח של רגשות, זיהוי ביומטרי בזמן חי, וכן כל מה שנוגע להיבטים של law enforcement, הגירה ודברים שהם נגזרים של זה. אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? מה המטרה שלנו בסוף כן לייצר איזשהו ציוד מסוים וכן להתכוונן ליעד הזה? המטרה העיקרית בסוף זה כן לייצר פה איזשהו מערך סיכונים שנוכל לשלוט ולנהל אותו, שהדרשות שלנו זה ביצוע של ביקורות תקופתיות, ועל מנת לנצל זאת גם לבצע מעין מערך של בקרה על כל אורח החיים של מערכת ה-AI, מההתחלה, מהטמעה פנימה ועד סופה שאנחנו מוציאים אותם לשימוש. הצורך הנוסף זה באמת גם היבטים של Data Governance, היבטים פנימיים, דוקומנטציה שלנו, ולידציה של הדאטה סט שלנו, ולידציה של המסמכים, יצירת פה מערך שלא נוכל בלתו להבין האם יש לנו הטעיות מסוימות, אין לנו הטעיות, אנחנו נדרש לזה ולייצר כמובן רקורד הולם לזה, כמו כן כאן נוצרים שיהיה לנו traceability, שנבין איך פעולה בוצעה שנוכל לתחקר אותה בדיעבד. המהות העיקרית כמובן זה הכנסת גורם אנושי לפעולה, שיפקח על התהליך שלו, תהליך שהוא רק
בינה מלאכותית, ובסופו של דבר אנחנו חייבים שזה יהיה מדויק. אז מה בסוף קורה? מה בסוף קורה בין ה-AUA Act וה-GDPR שלנו? המטרה המרכזית שלנו, תחת החובות הכלליות שאנחנו יכולים לחסות אותן תחת 4 נקודות מרכזיות, הכי פשוט תמיד לשאול מה הלקוח היה מצפה, וכחלק מזה מה החובות שלנו שנמצאות מזה. אנחנו מחויבים לידע את המשתמשים על זה שהם מתקשרים ב-AI, מחויבים ללמד אותם באמת איך הפעולה מתבצעת, יש לנו הנחיות רבות שנראו לזה גם תחת הרגולטור האירופי, גם תחת רגולטורים אחרים, לייצר הסבר רבוד של התוצאה הזו, ולהסביר באופן מסודר כיצד הפעולה האלגוריתמית כן מבוצעת ומסתפקת אצל אותו צרכן קצה, וכן חשוב לנו להבין בסופו של דבר כיצד במסד הזכויות, כפי שדן דיבר ואנחנו המשכנו ופיתחנו את זה פה, להבין איך בסופו של דבר ניתן לערור או ניתן בסופו של דבר לאתגר את ההחלטה שאותו מערכת AI ביצעה, איך למעשה אנחנו יכולים לאפשר את הזכות הזאת לדאטה סאבג'קט שלנו. יתרה מכך, יש לנו את הצורך לייצר הסבר שהוא לא רק מרובד, אלא גם הסבר שיכול להניח את הדעת, לעבור איזשהו מבחן סבתא מסוים, שאותו סבתא שרוצה לגשת לשירות, כן תוכל להבין איך הפעולה בוצעה, ולאחר מכן, גם זה חלק בסופו של דבר, המישור פה של הקשר שלנו, עם הלקוח, המישור החוזי גם. אני סיימתי. 100%. אלו דבריי. תודה רבה אמיר. לפני שאני מעביר את השרביט לערן, קצת housekeeping, אז מי שרוצה יכול להשתמש בצ'אט כדי לשאול שאלות, אנחנו נאסוף את השאלות בסוף, אנחנו גם ניקח אותם, וככל שגם אולי לא נעלה על כולם, אנחנו נפרסם אחר כך גם תשובות בכתב שלנו, ונוכל לפרסם אותם לכל מי שירצה. ערן, בבקשה. הזווית האמריקאית. אחלה. תודה דן ותודה לכולם. קצת מוזר לעשות את הזווית האמריקאית בעברית, אבל אני אנסה. אז אני הולך לקפוץ ישר לארצות הברית, ואנחנו נדבר גם על קליפורניה כ-case study, אנחנו נדבר שנייה למה. אני לא אכנס לכל הנושאים שאמיר ודן כבר נכנסים אליהם, וננסה כמו האמריקאים והחקיקה שלהם להיות מאוד פרגמטי ותכלסים. אז עובד? כן, עובד. דבר ראשון, משהו שחשוב להבין על הדין האמריקאי, זה לא נכון רק ל-ADMT או רק ל-Automatic Decision Making, אלא זה נכון לכל מה שקשור לפרייבסי בארצות הברית. אין לנו עדיין כמובן דין פדרלי שעוסק בפרטיות. כן יש לנו התייחסות ל-Automatic Decision Making בחוקים סקטוריאליים או ב-Guidance שמפורסם על ידי agencies או על ידי executive orders, וכמובן יש לנו state laws governing privacy, שהכי מוכר ביניהם זה ה-CCPA, שבו גם נתמקד היום, אבל כמובן לכל מדינה אנחנו כבר רואים שיש להם יותר ויותר חוקים. אז, זהו. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד אפילו לפני שאנחנו נכנסים לחוקים הפדרליים, זה את הסיבה המרכזית שאנחנו מתמקדים בקליפורניה, שזה כמובן א', אנחנו כולנו רגילים בנושאים האלה להתמקד בקליפורניה, כי הם בדרך כלל הראשונים לתת את הדעת על הנושאים האלה בארצות הברית, אבל זה גם בא מסיבה יותר עקרונית, שממה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, בעוד הרבה מאוד מדינות הלכו במודל שלעיתים נקרא מודל וושינגטון בארצות הברית, ועוקבות באמת אחרי ה-GDPR בהרבה מאוד כללים, קליפורניה מתווה דרך אחרת. זאת אומרת שמאוד בפרקטיקה שלנו מאוד חכם להסתכל על קליפורניה ועל השינויים שלהם, ואז להלביש על זה גם דלתאות מדינים מדינתיים אחרים, שהרבה פעמים עוקבים או אחרי קליפורניה, או אחרי וושינגטון או איחוד אירופי. הדבר ראשון, בדין פדרלי אין לנו הרבה מאוד התייחסות ל-ADMT, אבל כן יש לנו התייחסות סקטוריאלית למקומות שאנחנו צריכים לוודא שקבלת החלטות, בין אם היא מבוססת מכונה או לא, נעשה לפי כללים מסוימים. למשל לפי ה-FTC Act אנחנו צריכים לוודא שזה לא unfair or deceptive, ב-Equal Credit Opportunity Act, שאנחנו מדברים על Credit Related Services, אז יש לנו חובת explanation לגבי איך קיבלנו החלטות, כנ"ל ב-Civil Rights Act, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו לא עוסקים באפליה, זה מקשר אותנו למשל ל-EUA Act ועל Biased, או על לוודא שהקהל שעליו אימנו את המכונה, באמת מייצג את כל הקהל שלנו, ואנחנו לא מפלים בטעות
אוכלוסייה מסוימה שלא יוצגה בפיתוח ה-ADMT, וכמובן יש לנו את ה-Executive Order on AI for Congress. אנחנו מדברים פה על דרישות של Trustworthy AI לסוכנויות פדרליות, דברים שפחות חלים על חברות מסחריות, ואנחנו כן רואים שההתייחסות של השוק היא גם ל-Executive Orders האלה, כאיזושהי הבנה שזה מה שמתווה את איך שהרגולטור הפדרלי רואה את הנושא. בקליפורניה המצב יחסית פשוט, יש לנו Draft Regulations בשלב מאוד מאוד מתקדם, אני חושב, דן ואמיר אולי יתקנו אותי, לדעתי אנחנו בטיוטה חמישית של העדכון תקנות הזה, חמישית או שישית, קצת מזכיר את הסיפור שלנו עם תיקון 13, ובטיוטה הזאת יש לנו כללים מאוד ברורים על מה אנחנו עושים כשהפרוססינג שלנו כולל גם ADMT. בקצרה, אנחנו צריכים Risk Assessments, משהו שמזכיר קצת DPAAs ב-GDPR, או AI Impact Assessments ב-EU AI Act, אבל עם הנושאים הספציפיים של קליפורניה. יש לנו דרישות Transparency, כולל Pre-Use Notice, כמו שהקליפורנים אוהבים, Notice at Collection, אני מקווה שכולכם למדתם כבר לאהוב את ה-Privacy Notice החדש, יש לנו עוד Notice חדש שאנחנו צריכים לתת, יש לנו זכות ל-Opt-out, כי כמובן כולנו יודעים שבקליפורניה אנחנו הולכים לגישה שהיא קצת יותר permissive, ADMT זה מותר, אלא אם כן נושא המידע התנגד, ויש לו את הזכות להתנגד, Right to Access שהיא קצת מורחבת בהקשרים של ADMT, ו-Right to Human Review, בעצם הזכות של ה-Data Subject במקרים מסוימים לדרוש ממני להכניס גם Human in the Loop, או Heal, או Healering כמו שלפעמים אנחנו קוראים להם פה, כדי לעקוף, כדי לתת עוד איזשהו safeguard אחרי השלב של המכונה. עוד דבר שחשוב להבין על קליפורניה, וזה משהו שנכון לדעתי היום רק בקליפורניה, ה-CCPA חל גם בקונטקסט של employment, שזה משהו שמאוד חריג לשאר הדינים שהחריגו את הנושא הזה. אז ADMT מוגדר בקליפורניה בצורה די דומה ל-GDPR, עם אולי איזשהו חידוד של without human involvement. זאת אומרת, זו טכנולוגיה שמקבלת החלטות בצורה אוטומטית, אבל לא רק solely, אלא without human involvement. זאת אומרת שבשנייה שיש בן אדם בסיפור, מה שדיברנו על ההילרים, אז חלק מהזכויות לא חלות יותר, כי זה לא ADMT שהוא נחשב מסוכן יותר. עכשיו נעבור על הדרישות העיקריות שאנחנו מקבלים מה-CCPA שהן regulations שהן קצת שונות. דבר ראשון, יש לנו דרישות מסוימות להכניס ל-Privacy Notice, איך אנחנו משתמשים ב-ADMT ואת הזכויות הרלוונטיות, וגם ב-Pre-Use Notice, או בעצם ה-Notice at Collection הרלוונטית ל-Use Case הזה, אנחנו צריכים להסביר גם מידע קצת יותר מהותי על המנגנון קבלת החלטות אוטומטיות שלנו, כולל המטרה שלו, לא רק הזכויות, הזכות של ה-Data Subject לפנות אלינו ולהתנגד ל-ADMT בלי שאנחנו נתאכזר עליו בצורה מסוימת, או בלי שזה יעלה לו משהו, וכמובן פרטים על איך ה-ADMT works. כשה-CCPA גם פה נכנס לסוגיה שהיא באמת אקוטית לשוק, ואומר אנחנו צריכים לחלוק איך הטכנולוגיה עובדת, אבל אנחנו לא חייבים לחלוק סודות מסחריים. זאת אומרת, ההסבר צריך להיות אולי גרפיקה מסוימת, או איזשהו הסבר שהוא מאוד ב-high level, לא הסבר טכני, הסבר שהבן אדם או הסבתא שאמיר דיבר עליה תבין. הדבר הבא שיש לנו זה זכות opt-out, זאת באמת הזכות שהיא קצת מקבילה ל-GDPR, הזכות שלנו להתנגד לפרוססינג מהסוג הזה, אבל זאת היא זכות שנוצרת לנו רק כשמדובר ב-ADMT ביחס ל-significant decisions. ש-significant decisions ב-CCPA זאת איזושהי רשימה של מצבים מסוימים, באיזשהו מקום גם מצבים שמזכירים לנו את הרשימה של ה-high risk processing ב-EU Act. למשל, אם זה בקונטקסט של employment, זה נחשב significant decision, או credit score. וזכות access, שהיא אותו זכות שאנחנו מכירים של access to personal data, אבל מוסיפים לנו גם את העובדה שאני צריך עכשיו לחלוק לא רק את המטרה של ה-ADMT, אלא גם את הלוגיקה שה-ADMT מבוססת עליו ואת ה-outcome. זאת אומרת, מה באמת יקרה אחרי שיקבלו עליי החלטה. והנושא הבא, שאולי טיפה שונה מהאיחוד האירופי, זה risk assessments. יש לנו דרישה מסוימת
DPIA-like, כדי שיהיה לנו לסדר לנו את האוזן, אבל ה-Risk Assessment הזה קורה לא רק ב-ADMT שמקבל Significant Decisions, שזה Financial Lending Services, Housing, Insurance, Education, באמת כל Employment or Independent Contracting, באמת כל ה-High Risk שמתואר ב-EUAI Act, אבל גם ADMT המטרה שלו זה to infer characteristics או capacity, בעצם ADMT שמיועד לפרפל גם את היכולות של האדם. פלוס using personal data to train ADMT, שזה איזושהי סוגיה שה-CCPA בוחר להיכנס אליה, זה אומר בכללי, לא משנה אם זה ADMT, לא משנה מה הצורך של ה-ADMT, אם אני משתמש במידע אישי של קליפורנים כדי לאמן אותו, אז אני צריך גם לבצע risk assessment, שזה קצת מרחיב את החובות שאנחנו מכירים מאירופה. main takeaways, איך שאנחנו רואים כרגע מה-CCPA. דבר ראשון, או בכלל, על הדין האמריקאי, אנחנו צריכים לזכור ש-ADM rules הם מאוד decentralized בארצות הברית, ועד היום אין לנו גרסה סופית של תקנות או הנחיה באמת סופית שמבהירה לנו מה הסטטוס אפילו במדינה אחת. אבל גם כשה-CCPA regulations יהיו in effect, אנחנו מניחים שהרבה מאוד חברות שעושות פעילות בארצות הברית יצטרכו ליישר את ה-practices שלהם עם לא מעט מדינות, או אפילו לבחור איזושהי גישה גלובלית ביחס לארצות הברית עם אותם כללים. זה ידרוש מאיתנו באמת לעשות alignment מסוים גלובלי עם כל הדינים האלה ולאסוף את הדלתאות שאנחנו צריכים לטפל בהם. דבר שני שאנחנו צריכים להבין, הכללים בקליפורניה, למרות שקליפורניה שונה משאר המדינות, הם עדיין עוקבים באיזשהו מקום על ה-GDPR. זאת אומרת שעדיין גם ב-ADMT, GDPR או דיני האיחוד האירופי, הם עדיין נשארים איזשהו גולדן סטנדרט ואנחנו צריכים לעקוב אחריו. פרקטית, אנחנו אפילו ממליצים להסתכל באמת על ה-GDPR כאיזשהו בייסליין, או על האיחוד האירופי כהבייסליין שעליו אנחנו בונים את הקומפליינס שלנו, כמובן בהנחה שהאיחוד האירופי רלוונטי לחברה. הפוקוס העיקרי שאנחנו צריכים להבין שמגיע מקליפורניה הוא Transparency, Human Oversight, עם הרבה מאוד דגש על Human Oversight, אפילו עם איזושהי כוכבית שאני אשים פה, מצבים מסוימים שאני מחויב לעשות Risk Assessment, אלא אם כן שמתי Human Oversight בשלבים מסוימים של התהליך, ואז אני לא חייב לתת כל מיני זכויות, או אפילו לא חייב לעשות את ה-Risk Assessment, משהו שיכול לחסוך לנו לא מעט משאבים. וכסטנדרט כרגיל, קליפורניה בוחרים בגישה יותר פרמיסיב, הכל מותר אלא אם ה-Data Subject Opted Out, לעומת האיחוד האירופי, ש-ADMT זה אסור, אלא אם אנחנו נכנסים למצבים מסוימים. קצת השלכות פרקטיות, כי אני מניח שכולנו באנו לקבל השלכות פרקטיות, ולא רק דיון תיאורטי על קליפורניה. אז דבר ראשון, ADMT Pre-Assessment. אנחנו צריכים בעצם להבין האם אנחנו נמצאים באיזושהי החלטה שהיא עם significant impact, או שאנחנו נמצאים באיזשהו סקטור שהוא אוטומטית דורש מאיתנו risk assessment, כדי להבין האם זה רלוונטי. דבר שני, אנחנו צריכים opt-out mechanism, שאם כבר עשיתם עבודה קליפורנית, זה יכול להיכנס לאותו opt-out mechanism של your privacy rights תחת ה-CCPA, או ה-do not sell notice. דבר שלישי זה documentation, שבעיניי זה כמובן נכון לאיחוד האירופי, ואמיר דיבר על documentation, אבל בארצות הברית אחד הדברים החשובים זה שאנחנו נאסוף לא רק את המידע שאנחנו מחויבים לשתף עם ה-data subjects כיום, בהתאם לטיוטות או להנחיות, אלא שנאסוף את כל המידע שאולי בעתיד נצטרך להוסיף. למשל, מקליפורניה אנחנו רואים את התוספת של העדכון האחרון, הלוגיקה של ה-AI, שזה משהו שיהיה לנו קשה מאוד לאסוף בדיעבד, אבל בזמן פיתוח הטכנולוגיה אנחנו נוכל לאסוף אותה. Human in the loop זה משהו שאנחנו צריכים לשקול, ובאופן כללי, אם אנחנו יכולים להכניס איכשהו Human in the loop לתהליך, בדרך כלל זה מומלץ. Periodic audits זה משהו שאנחנו ממליצים אפילו יותר ברמה השנתית, אולי אפילו ברמה הרבעונית או החציונית ביחס לארצות הברית, בדיוק בגלל שההנחיות האלה והרגולציה, אם אנחנו נעבור כמה חודשים, אנחנו יכולים פתאום למצוא את עצמנו בעולם שיש לנו עוד 5 או 6 תקנות דומות לתקנות של ה-CCPA, שפתאום חלות עליהן. וכמובן שקיפות זה דגש מרכזי, אפילו דגש מסוים שיש ב-CCPA ואיזושהי
אין לי מילה יותר טובה מאשר הרמה להנחתה שיש לנו ברגולציה של ה-CCPA, נותנים לנו כבר אינדיקציה לזה שהרגולטור מצפה שאנחנו נמסור גם כל מידע אחר רלוונטי על ה-Automatic Decision Making שלנו. שזה משהו שאנחנו כמובן לא אוהבים אותו כל כך, זה לא נותן איזושהי בהירות על מה הרגולטור מצפה, אבל הוא כן נותן לנו סטייטמנט מסוים. יש את הדברים שחובה, אם לא תיתנו אותם אז קנסות, אבל מעבר לזה, כל דבר שאתם יכולים לתת לנושא המידע או לאותה סבתא, כדי שתוכל להבין מה באמת קורה בטכנולוגיה הזאת, ומה יהיה ההשלכה, מה יהיו באמת ההשלכות של שימוש או התנגדות, כל מידע כזה יהיה מוטב שניתן. ולדעתי אלו דבריי, דן רופוף. ערן, תודה רבה. אני חושב שראינו קצת את הפרספקטיבות האירופאית והאמריקאית, אנחנו עוברים לביצה המקומית שלנו ולשפה המוזרה הזאת עברית, ואנחנו ננסה לראות איך זה נראה, איך ההתייחסות לקבלת החלטות אוטומטיות נראית פה בארץ, מבחינה רגולטורית. אנחנו נדבר על מה המקורות שלנו, מה זה, איך אנחנו בכלל מסתכלים על החלטה מבוססת נכונה בראי של הדין הישראלי, הדרישות, שקיפות, הסכמה, איך לממש זכויות, איך מבצעים ואם בכלל לבצע תסקיר השפעה על פרטיות, המקבילה הישראלית ל-DPIA, ונסיים בהשוואה קרוס-טריטוריאלית והמלצות נוספות לפעולה. אז קודם כל לגבי המקורות, קודם כל ברמה של המדיניות הממשלתית, ראוי לציין את המסמך מסוף 23, המסמך של משרד החדשנות המדע והטכנולוגיה, יחד עם משרד המשפטים וגם הרשות להגנת הפרטיות ומערך סייבר היום מעורבים בזה. באופן כללי לגבי רגולציה ואתיקה בתחום הבינה המלאכותית, אני מציין אותו כדי לומר שדווקא המסמך הזה קבע שאנחנו לא הולכים לכיוון של חקיקה בתחום בינה מלאכותית, ומן הסתם יש לזה השלכות גם בהקשרים של חקיקה ורגולציה סביב הנושא הספציפי של קבלת החלטות מבוססת מכונה. בתחום החקיקה, חוק הגנת הפרטיות שלנו, גם אחרי תיקון 13 שמתרגש עלינו בחודש הבא, לא מתייחסים לקבלת החלטות מבוססת מכונה בצורה מפורשת. כל נושא עיבוי הזכויות של נושאי המידע הושאר לתיקון הבא שאנחנו לא יודעים מתי הוא יגיע, אז אין לנו התייחסות מפורשת. יש כמובן עקרונות כלליים שאנחנו כולנו מכירים מתוך חוק שמן הסתם הם רלוונטיים גם לעולם הזה של קבלת החלטות מבוססת מכונה. מה נשאר לנו? נשאר לנו לפחות נכון לעת הזאת רגולציה, מסמכים שפרסמה הרשות להגנת הפרטיות, יש 4 רלוונטיים במיוחד לנושא הזה. קודם כל, עמדת הרשות בנושא של חובת היידוע מיולי 22, המסמך השני הוא מדריך עזר מתודולוגי לביצוע תסקיר והשפעה על פרטיות, גם הוא מ-22, ושתי טיוטות של מסמכים של הרשות להגנת הפרטיות שפרסמה השנה, אחת בנושא של הסכמה, זה קרה בפברואר השנה, וההנחיה, טיוטת הנחיה נוספת לגבי תחולת חוק הגנת הפרטיות על מערכות הבינה המלאכותית. אני אנסה להתייחס לאספקטים מתוך כל המסמכים הללו של הרשות בהקשר שלנו של קבלת החלטות מבוססת מכונה. אז מה זה בכלל קבלת החלטות כזאת? אין לנו הגדרה כזאת, אנחנו לא מוצאים אותה, גם לא במסמכים של הרשות להגנת הפרטיות. יש לנו אולי הבלחה אחת מתוך עמדת הרשות בנושא של חובת היידוע, אותו מסמך מלפני 3 שנים, שבו הרשות נותנת דוגמה על מבטח שמשתמש באלגוריתם לחישוב פרמיה, וכמובן האלגוריתם הזה יכול לייצר אפליה ואולי אפליה פסולה, בגלל שהאלגוריתם הזה לוקח בחשבון מוצא אולי אתני, מקום מגורים ואולי עוד פרמטרים נוספים שמובילים בסופו של דבר לתוצאה שהיא בעייתית מבחינת הזכויות של המבוטחים. מה שחסר קצת בהחלטות שלה או בפרסומים של הרשות זה קודם כל מה שאנחנו ראינו גם באירופה ובארצות הברית, האם כשהרשות מדברת על קבלת החלטות מבוססת מכונה, האם זאת כל החלטה או שאלה רק החלטות שיש להן באמת השלכה מהותית על בני אדם. אני מניח שהרשות, ואולי כדאי שהיא תבהיר את הנושא הזה, כשהיא תתייחס לזה, אני מניח שהיא תלך באותו כיוון שראינו
שהולכים עליו הרגולטורים באירופה ובארצות הברית, דהיינו, לא כל החלטה כזאת היא החלטה שבאמת ראוי להתייחס אליה בצורה משמעותית מבחינה רגולטורית, אלא רק החלטות מסוימות. אולי ראוי גם שהרשות, כמו הרשויות בארצות הברית ובאירופה, תיתן גם דוגמאות או נושאים או תחומים, כדי שיהיה לנו יותר ברור גם פה בישראל, על מה בכלל חלה הרגולציה הזאת. זה היבט אחד. ההיבט השני, קבלת החלטות מבוססת מכונה לא התחילה בעולם האלגוריתמי, לא התחילה בעולם ה-AI, היא קודמת ואנחנו מכירים אותה וכולי. אקטואריה, אם מדברים על ביטוח, אז כמובן אקטואריה שמשתמשת במערכות מבוססות תוכנה כדי לחשב פרמיות וכולי, דברים שקיימים כבר עשרות רבות של שנים, ולכן גם אולי גם בהקשר הזה אולי כדאי אולי שהרשות תבהיר את הסקופ הנכון של על מה אנחנו מדברים. וההיבט השלישי שאולי טעון הבהרה, זה האם אנחנו מדברים רק על מכונה שמקבלת החלטה פרופר, למשל האם תתקבל לעבודה או לא תתקבל לעבודה, האם תתקבל לביטוח, לא תתקבל לביטוח, האם אני אתן לך הלוואה, לא אתן לך הלוואה, או שאנחנו מדברים גם על מערכות סטייל שופה שהם באמת כלים תומכי החלטה, אבל שהמהות שלהם היא מאוד משמעותית לקבלת ההחלטה האנושית. גם על זה אולי כדאי להבהיר, אולי הרשות תרים את הכפפה הזאת ותיתן לנו עוד הבהרות. לגבי דרישת השקיפות, ואנחנו רואים את זה, זה עובר כחוט השני, אנחנו רואים את זה כדרישה מאוד מהותית, גם בדין האירופאי, גם בדין האמריקאי, וזה היא מהותית גם פה אצלנו. כמובן דרישות השקיפות הן קיימות בחוק מכוח ההסכמה מדעת, מכוח ההודעה שאנחנו צריכים לתת מכוח סעיף 11 לחוק הגנת הפרטיות. הרשות עצמה מתייחסת לנושא הזה בהקשרים, גם בהקשרים של קבלת החלטות מבוססות אלגוריתמיקה, מבוססות מכונה, ומתייחסת לזה בשניים, גם במסמך בגילוי הדעת לגבי חובת היידוע מלפני 3 שנים, וגם בטיוטה שלה מאפריל השנה בנושא של בינה מלאכותית. ותשימו לב קצת לניואנסים, לפני 3 שנים הרשות מדברת על מגבלות של השקיפות מ3 היבטים, מגבלה משפטית, מגבלה טכנולוגית ומגבלה מסחרית, ואולי זה משליך אולי לכיוון שגם ה-CBPA שהרשות הקליפורנית מדברת עליה, שאנחנו לא בהכרח נלך ונחשוף סודות מסחריים כחלק מהשקיפות שאנחנו מחויבים עליה. במעבר לטיוטת ההנחיה של הבינה המלאכותית, הנושא הזה של מגבלות משפטיות ומסחריות נעלם מהטיוטה. ואולי כדאי שוב שתהיה כאן הבהרה, כי בסופו של דבר האלגוריתמיקה של מערכות מהסוג הזה, לפעמים זה האסט הקנייני החשוב ביותר של החברה, וחייבים בוודאי לשים את הגבולות הנכונים לגבי מה לספר ומה אפשר לא לספר. אז זה ככה נושא שהוא לא ברור מספיק בהנחיות של הרשות, ואולי כדאי שיהיה עליהם עוד שיח ועוד פירוט, ועוד לא, והרשות בהחלט יכולה לעשות את זה. ההנחיה שלה בנושא של בינה מלאכותית היא עדיין בגדר טיוטה. מה השקיפות בפועל אומר? מה זה אומר תכלס מבחינתנו? אז אנחנו נכנסים לעולם שבו מדיניות הפרטיות גם בהקשרים הישראלים דורשת פירוט והסברים מעבר למה שאנחנו רגילים, ומעבר למה שסעיף 11 באופן מסורתי דורש מאיתנו. אם אני לוקח אולי את כל ההסברים והקביעות של הרשות במסמכים שלה, ואולי גם מכניס לזה היבטים של best practices, וגם בהסתכלות גם כמובן על מה שקורה באירופה ובארצות הברית, אנחנו צריכים לחשוב כבר עכשיו על פרק במדיניות הפרטיות שנוגע לנושאים של החלטות מבוססות מכונה, ואולי על פרק בנושא של בינה מלאכותית באופן כללי, שכולל בתוכו מספר היבטים, גם תיאור כללי, כמובן תיאור שישביע את רצונה של הסבתא. אנחנו לא יכולים לתת תיאור טכנולוגי מדי, כי אנחנו פונים לאנשים שהם הדיוטות מבחינה טכנית, בטח בתחומים האלה. מאיפה אנחנו לוקחים את המידע, מה המקור שלו, האם זה מהבן אדם עצמו, האם יש כל מיני גורמים אחרים, נרשמים,
מידע פומבי, כל מיני דברים כאלה שאנחנו אוספים ממנו את המידע, מה המטרות, האם הן שונות מהמטרות הכלליות לשימוש במידע, אולי יש מטרות ספציפיות כמו אימון מכונה, כדוגמה, דיברנו על זה גם קודם, עם מי אנחנו משתפים ומדוע, אז כמובן זה נגזר מתוך ההוראות של סעיף 11 לחוק, אבל לפעמים גם העניין של עם מי אנחנו משתפים בהקשרים של מכונות מהסוג הזה ותהליכים מהסוג הזה יכולים להיות שונים. מה הסיכונים הרלוונטיים? האם יכול להיות שהמכונה תהיה לא מדויקת? האם יכול להיות שהיא יכולה לגרום לאפליה מסוימת? האם יש סיכוני אבטחת מידע ספציפיים שנוגעים למכונה הזאת? גם בהקשרים האלה כדאי אולי לתת פירוט ככל שהם שונים מהפירוט הגנרי הכללי שלי במדיניות. אם יש הסדרים מיוחדים, למשל אם אני משתמש בתהליכים הללו במידע, אבל אני מסיר את המזהים, אני מערפל את המידע, עושה מה שנקרא פסאודונימיזציה על ידי הסרה או ערפול של מזהים, אם אני מוחק חלק מהמידע כתהליך להפחתת סיכונים, אם יש אמצעי אבטחת מידע נוספים ומיוחדים שאני מכיל על הפעילות של המערכות האלה, איך אפשר לממש זכויות? איך אפשר לממש זכויות בהקשר הישראלי? זה בעיקר הזכות לעיון ותיקון של המידע. וחזרה מהסכמה, חזרה מהסכמה זה נושא שהרשות מעלה בטיוטת הנחיה שלה בנושא הסכמה, גם השנה, מפברואר השנה, והרשות אומרת שבמקרים מסוימים מומלץ לתת אפשרות לחזור מהסכמה. עכשיו, חזרה מהסכמה בהקשרים כאלה של שימושים אוטומטיים על ידי מכונות בתהליכי קבלת החלטות, ובאופן כללי בהקשרים של פעילות ועיבוד מידע אלגוריתמי, זה לא כל כך פשוט ליישום, ובוודאי שכבר בשלב התכנון של המערכת, לפני הדיפלוימנט שלה, אלה דברים שצריך לקחת בחשבון. עוד מילה אחת לגבי הסכמה, ואנחנו רואים שוב מגמה ושינוי בהקשרים האלה של מה המשמעות של הסכמה בדין שלנו, ואני מזכיר, אין לנו בסיסי עיבוד מידע אחרים, אנחנו לא יכולים לאבד מידע כדי לבצע חוזה עם נושא המידע, אנחנו לא יכולים לאבד מידע בשביל האינטרסים הלגיטימיים שלנו וכולי, ואנחנו לא יכולים לאבד מידע בכלל בלי lawful ground of processing, כמו שקורה בארצות הברית, והרשות הולכת לכיוון כזה של החמרה, שוב, דרך הטיוטה שלה בנושא של הסכמה. הסכמה היא לא רק מדעת, והיא לא רק דורשת פירוט נרחב, וזה קשור באמת גם למה שאנחנו צריכים ליצור בנוטיסס שלנו, בהודעות הפרטיות, אלא גם עצם תהליך הקבלה צריך להיות מרצון חופשי, והסכמה בעיקרו של דבר צריכה להיות מפורשת, כי הסכמה משתמעת היא לעולם תהיה חשודה. וזאת נקודה חשובה, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לקחת בחשבון אחד את החזרה מהסכמה האפשרית, זה נושא שהרשות מעלה, וגם בפועל את העובדה שמצד אחד אנחנו צריכים לתת הסבר טוב בהקשר הספציפי הזה, וגם לתת בחירה לנושא המידע, לפני וגם אחרי, לפני בגלל שנדרשת הסכמה, וגם אחרי בגלל שבפוטנציה אנחנו צריכים לאפשר לו לחזור מההסכמה הזאת. עוד נקודה חשובה מהטיוטת ההנחיה של הרשות בנושא של בינה מלאכותית, היא שבהקשרים של תיקון מידע, וזה מתקשר קצת להסברים על הלוגיקה שאנחנו רואים בקליפורניה, הרשות באה ואומרת, אם נושא המידע יש לו את הזכות לתקן מידע, יש לו את הזכות גם לבקש לתקן את האלגוריתמיקה שהפיקה את המידע, ואני לא חושב שאולי אנחנו ערים עד הסוף או מבינים עד הסוף בעיניי את הדרמטיות של האמירה הזאת, בגלל שהזכות הזאת של בן אדם לבוא לחברה ולהגיד לה, תתקנו את האלגוריתם שלה, יש לזה משמעויות מרחיקות לכת, ובוודאי צריך לקחת את הנושא הזה בחשבון ולהבין איך בכלל אפשר ליישם דבר כזה בפועל. ההיבט האחרון בהקשר של הדין הישראלי, וזה שוב בקורלציה כמעט מוחלטת למה שאנחנו רואים בארצות הברית ובאירופה, זה עריכת תסקיר השפעה לפרטיות, עריכת התסקיר, ההמלצות, המדריך המתודולוגי של הרשות כבר בין 3 שנים, הוא לא מתייחס כמובן רק לקבלת החלטות מבוססת מכונה, אבל הוא מתייחס בסופו של דבר להמלצות של הרשות לערוך תסקיר כזה, לערוך אימפקט אססמנט כזה, כאשר יש כל
חשש לסיכון מהותי, במיוחד כשאנחנו מטמיעים טכנולוגיות מידע חדשות. הנה הקישור הראשון שלנו למערכות מהסוג הזה, והרשות גם בתוך המדריך הזה מצטטת גם את ה-GDPR בהקשרים האלה של עיבוד אוטומטי וקבלת החלטות. אז הקונטקסט של עריכת תסקיר השפעה על פרטיות, גם בראייה הישראלית כאן של הרשות להגנת הפרטיות, היא מאוד מאוד רלוונטית לתהליכי קבלת החלטות מבוססת נכונה, וככה שאם אני מנסה לסכם את הדברים ככה ולתת ככה השוואה שהיא cross jurisdictional, אז באופן סכמטי, האם מותר או אסור, שורה הראשונה, אז באופן כללי האירופאים הולכים לכיוון הזה שאסור לעשות קבלת החלטות אוטומטית, בטח על החלטות שיש להן משמעות משפטית גדולה, למעט במקרים שמותרים בהתאם לחוק, בהתאם ל-GDPR, זה בארטיקל 22 ב-GDPR, וכמובן אנחנו מכירים את הדרישות הנוספות מ-High Risk Systems ב-AI Act. קליפורניה הולכת לכיוון הפוך, הולכת לכיוון של מותר, שזה מותר וזה בהחלט מותר, וזה נראה גם מההנחיות של הרשות הישראלית, שאכן ברירת המחדל היא שבהחלט מותר להשתמש במערכות כאלה, תחת כמובן תנאים שציינתי. האם אני צריך לעשות opt-out? באירופה כן, בקליפורניה כן, בישראל אין לנו זכות כזאת, אז אין לנו opt-out אוטומטי שקיים בדין, אבל יש לנו כן, כמו שהראיתי, אלמנט לפחות לקחת בחשבון, המלצה של הרשות לאפשר חזרה מהסכמה, משהו דומה במידה מסוימת ל-opt-out. שקיפות, across the board, שקיפות, הנושא אולי מהחשובים ביותר בנושא הזה, אנחנו לא יכולים להשאיר דברים מתחת לשולחן, צריכים לספר עליהם, וצריך לספר עליהם בצורה טובה, ברורה, לאנשים מן היישוב, וזו דרישה שאנחנו חייבים למלא אותה בכל הטריטוריות. Human review, human in the loop, מה שנקרא, האירופאים והאמריקאים מתייחסים לזה בצורה מפורטת, רצינית, מעמיקה, אנחנו עדיין לא, אין לנו אמירות רגולטוריות בנושא הזה. אני מניח שכשהרשות תידרש לזה, היא תלך אפילו עקב בצד האגודל לצד הרגולטורים בחו"ל. Impact Assessment, תסקירי השפעה, DPIAs, PIAs, איך שתקראו לזה, תסקירי השפעה הם חשובים, וחשוב מאוד לעשות אותם לפני שאנחנו מתחילים בעבודה עם מערכות מהסוג הזה. והאינפורסמנט, סטטוס ואינפורסמנט, כמו שאנחנו רואים, אירופה אנחנו במצב די בשל של אכיפה, GDPR בתוקף, ה-AI Act בתוקף במידה רבה. בקליפורניה אנחנו לקראת מצב של אכיפה ברגע שתושלם מלאכת עריכת התקנות החדשות תחת ה-CCPA, ובישראל הייתי אומר זה סימן שאלה, כמו שראיתם, זאת אומרת הרשות משתמשת במסמכים שלה בכל מיני שמות, עמדה, מדריך עזר, גילוי דעת, הנחיה, המלצות שלה, לא בדיוק עד הסוף ברור מה בדיוק בראייה של הרשות זה לגמרי מחייב ומה קצת פחות, אז זה המצב פה בעירה, זה עניין, אבל הייתי אומר כ-best practice בוודאי כדאי לאמץ את הדברים ולאמץ את הרעיונות הללו, אלא אם כן יש סיבה מאוד טובה לא לעשות אותם. בשורה תחתונה וכסיכום, אם ניקח ככה את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו בראי של שלוש הטריטוריות, אני חושב שאפשר לגבש את זה לאמירה שהיא אמירה יותר גלובלית באופי שלה. הנושא של הערכה, של assessment, תהליכים מהסוג הזה, הערכת סיכונים הם סופר חשובים בהקשרים של מערכות מקבלות החלטה או מבוססות נכונה. מהו ה-jurisdiction שהרלוונטי אלינו, האם מדובר בקבלת החלטות על ידי מכונה, האם ההחלטות הללו הן החלטות שהן כן משמעותיות, לא משמעותיות וכולי, אלה הכל דברים שאנחנו צריכים לעשות בשלב הראשוני, ואם הגענו להחלטה שזה באמת נדרש, אז אנחנו נעשה תהליך של risk assessment שהוא full blown, שהוא מלא, גם בהקשרים של פרטיות, גם בהקשרים של AI, גם בהקשרים של סייבר. חשוב לעשות סינכרון של כל שלושת הדיסציפלינות הללו, כדי לייצר את ה-impact assessment הנכון, וכדי לייצר את ה-action items של איך מנהלים נכון מערכות מהסוג הזה. על הבסיס הזה אנחנו נקבע את האמצעים ואת התהליכים ואת הנהלים ואת הפרוצדורות ואת ה-notices שאנחנו צריכים לתת, ואת ה-human in the loop ומי אחראי על זה, ואיך אנחנו מממשים זכויות,
ואיך אנחנו מנטרים את הפעילות של מערכות הללו, ואיך אנחנו גם עושים אודיט תקופתי כדי לוודא שאנחנו on the right track, שאנחנו בסדר ושאין תקלות עם המכונות הללו שאנחנו צריכים לתקן אותן. זהו, עד כאן ציינו את ההצגה שלנו, נעבור ל-Q&A, ליטל, הכדור בחזרה אלייך. תודה רבה, תודה קודם על סקירה מעמיקה וכך שפתחה את הצוהר להרבה מאוד נושאים לחשוב עליהם. אז כמה שאלות, בעצם דיברנו על נושאים של החלטות עם השפעה מהותית. אנחנו יכולים לייצר לארגון בעצם איזשהו בנק כזה של החלטות עם השפעה מהותית, משהו שישרת את הארגון ברמה הגלובלית, איפה אנחנו מתחילים בכלל? אני אפתח ואני אגיד שהמטרה הראשונית לפחות בזווית האירופאית, לייצר את ההאחדה ברשימה או בבנק הזה בין ה-GDPR וה-EUA Act, אנחנו יכולים לפרוס פה רשימה של 4 תחומים גדולים שאנחנו יכולים למכר אותם, 2 אינם רלוונטיים לרוב הדיון שלנו, שזה אכיפת חוק וניטור והגירה וסירוב וקבלת הזכות, שזה לא רלוונטי לרוב הגדול של המשתתפים, אבל כן ניגע בשני דברים המרכזיים שאנחנו כן יכולים לייצר רשימה לפסם. הדבר הראשון זה כל מה שנוגע ל-HR, ליחסי עבודה, ונוגע לגיוס כוח אדם וניטור כוח אדם באמצעים אוטומטיים. זה סוגיה מאוד מאוד כבדת משקל, שגם ה-GDPR במישור הזה, סעיף 22, וגם ה-EUA משתמשים בזה, וכן כל מה שנוגע לדירוג אשראי וסירוב אוטומטי לקבלת אשראי באופן מקוון, שגם זה יש לו השלכות מאוד מאוד גדולות במסגרת שתי מערכות, הדינים האלו. אמיר, רן, תרצה להוסיף? כן, בקליפורניה זה אפילו יותר קל, כמו קליפורנים אוהבים לתת לנו רשימות מכולת, אז קיבלנו רשימת מכולת עם כמובן איום של אפשר להרחיב את הרשימת מכולת הזאת בהנחיות רגולטור וברגולציה, אבל אחרי אנחנו גוללים את הרשימת מכולת שהיא גם די הולכת עקב אחרי אגודל עם ה-high risk של ה-EUA Act, אז זה בגדול מה שאנחנו צריכים לזכור. הרעיון גם בקליפורניה זה ללכת בעיקר לפי סקטורים, זה פחות מה המערכת שלי עושה ויותר באיזה קונטקסט היא עושה את זה. אם זה משפיע על איזושהי זכות יסוד בגלל קונטקסט של העסקה או משהו כזה, אז כן, ארצות הברית קל. אני אולי יכול להוסיף במילה אחת, כי שוב בישראל אין לנו רשימות כאלה, לפחות לא, אבל אני חושב שבהחלט אפשר, יש קורלציה מסוימת בין ארצות הברית לאירופה, וזה בוודאי משהו שאפשר לגבש אותו מבחינת התחומים, HR, בשירותים פיננסיים מסוימים, ובאופן כללי גם להשתמש ב-best judgment שלנו לגבי מערכות שנוגעות לנושאים שאנחנו יודעים שיש להם השפעה מהותית על בן אדם. זה יכול להיות גם בהיבטים צרכניים, זה יכול להיות גם בהיבטים של אנשים עם מוגבלות, וזה יכול להיות, זה תלוי קונטקסט, אבל בוודאי אפשר לייצר רשימה כזאת, כרשימה בסיסית, קונספטואלית, וגם להשתמש תמיד בשכל הישר. אז אם באמת ארגון גלובלי שיש לו משרדים בישראל, אירופה, ארצות הברית, רוצה להטמיע איזושהי מערכת HR לגיוס עובדים, מה צריך לעשות שאנחנו לא עובדים בנקודה ספציפית on the globe, אלא באמת משהו יותר רחב? כן, אז אני חושב שאלה הנושאים שיותר חביבים עליי, כי הם נכנסים בעיקר אפילו לניהול של פרויקט כזה, ושל האירוע הזה, ופחות לדרישה עצמה. אז אני לוקח מתוך, אני מניח שה-CCPA חל, בגלל שאנחנו מסתכלים על קליפורניה בקונטקסט של HR, יש לו כללים שאנחנו צריכים לעבור threshold מסוימים, אבל מניחים שהוא חל. הדבר הראשון שהיינו מנסים לעשות, מה שאנחנו היינו עושים, זה דבר ראשון איזשהו pre-assessment כללי, של לזהות איזה impact assessments או risk assessments או data protection impact assessments או כל השמות האלה, איזה בכלל assessments אנחנו נדרשים לעשות, בהתבסס על זה להכין איזשהו פורמט גלובלי, מבוסס על vendor risk assessment, מבוסס על תהליך שכבר יש לנו, ואנחנו צריכים בכל מקרה לעשות עם אותו ספק, בהיבטים של security ו-privacy, אבל על התהליך הזה, בשלב המיפוי שאני בודק באמת,
להלביש גם שאלות שהן מאוד רלוונטיות ל-DPAA בהנחה שזה רלוונטי, אז למשל Data Minimization, Data Protection by Design וכן הלאה. CCPA-wise, להכניס שאלות שהן מאוד ספציפיות ל-Risk Assessment ב-CCPA, כמו למשל ADMT Logic, ועל זה להלביש גם דברים שרלוונטיים מאוד לדין ישראלי ול-CCPA, שזה דרישות אבטחת מידע ספציפיות. בסוף התהליך אני צריך גם לוודא שהספק שומר לוגים ב-24 חודשים, ולא רק שבדקתי את כל הדברים, ועל הבסיס הזה להכין את כל המסמכים שאני צריך להכין של Impact Assessment, וכמובן DPA גלובלי שכולל גם היבטים של AI ו-Automated Decision Making, וכבר נספח לעסקי המסחרי שארוך יותר מהעסקי המסחרי. בגדול. אני אולי אוסיף עוד מילה קצרה, כי הרבה פעמים זאת אומרת אנחנו נתקלים, אולי זה אחד מהנושאים החביבים שלנו, זה גם ההסתכלות של הספק עצמו, ולא של החברה שמשתמשת. עכשיו, החברה שמפתחת מערכת מהסוג הזה, יש לה התייחסות אולי קצת שונה, בגלל ששם, זאת אומרת, הדגש הוא על הדיזיין, השלב התכנוני, השלב הפיתוחי, ושם בהחלט אפשר להסתכל על היבטים של privacy by design, ו-AI by design, security by design, זאת אומרת, כל ההיבטים האלה של בנייה נכונה של הכלי בצורה שתעמוד בדרישות של האחריותיות, בדרישות של ההוגנות, בדרישות של השקיפות וכולי, שהרגולציה דורשת וגם שאנחנו רואים אותה כמובן מבחינה גלובלית, אז חשוב מאוד לעשות את זה גם בראי של החברה המפתחת. בדין הישראלי אתה רואה איזשהו פוקוס מיוחד, אתגר מיוחד, משהו שצריך להתייחס אליו? הדין הישראלי נכון להיום, הדין הוא היה הבעייתי ביותר משתי סיבות. אחד, הוא לא מפורט ומסודר כמו שאנחנו רואים כבר באירופה ובארצות הברית. והסיבה השנייה היא שהרשות להגנת הפרטיות הולכת לכיוון מחמיר, במיוחד בהקשרים הללו של הסכמה. אנחנו רואים את זה בטיוטה שלה. הבסיס עיבוד היחיד שיש לנו הסכמה, והרשות מחמירה מאוד את הדרישות לגבי קבלת ההסכמה, מה שיוצר סיכון מאוד גדול לחברות בהקשרים האלה, בהישענות על הסכמה. אין לנו דברים אחרים, כמו שיש באירופה. באירופה אפשר להשליט Automated Decision Making גם על Performance of Contract, למשל, על ביצוע חוזה עם Data Subject. אנחנו לא יכולים לעשות דבר כזה. בארצות הברית בכלל אין בסיס לעיבוד מידע חוקי, והנושא הזה פתוח כעניין של שימוש ושל deployment של מערכות כאלה. אז מהבחינה הזאת הדין שלנו הוא הקשוח ביותר, הוא הבעייתי ביותר לחברות, וחבל שזה ככה. בהחלט אפשר היה לעשות מהלך לצד הדיון בהסכמה, גם לתת ולצקת תוכן, גם בהגנות שיש בסעיף 18 בחוק הגנת הפרטיות, ובייחוד בהקשרים האלה של הגנת העניין האישי הקשר. אולי זאת קריאה לרשות לצקת תוכן, כי גם שם דרך המנגנון הזה אפשר אולי לבנות בלנסינג טוב של מתי באמת אנחנו נזדקק להסכמה, ומתי אפשר להישען גם על מרכיבים אחרים. תודה רבה. תודה רבה, אנחנו קצת עברנו את הזמן, אז ויש לנו אולי שאלות, אתם מוזמנים לכתוב, כל מי שכאן, להעלות שאלות לצ'אט, ל-Q&A. בואו נראה. כן, שפה שתהיה מובנת לנושאי המידע. אנחנו אולי ננסה לענות על זה בכתב, זאת שאלה מצוינת, כי זה באמת זה משהו, זה לרבע את המעגל, איך בכלל מתחילים להסביר איך מכונה כזאת עובדת לאנשים שהם לא טכניים, ובוודאי לא שייכים לעולם הזה. זה בהחלט אתגר, אני מסכים לזה, ואולי ננסה לתת לזה תשובה מסודרת בצורה כתובה. בכללי שאלות טובות, נגיד, what would be considered as significant human oversight? זה שאלה מעניינת, שאלה מעניינת שאני מנסה לענות עליה בכתב. בהחלט, אבל כקריאת כיוון צריך למסד את זה כתהליך, ומרגע שיש תהליך של ממוסד, גם קשה יותר לאתגר אותו. אנחנו באים מתוך הבעת כוונות רצינית, מסודרת, מנוהלת, וכשזה ככה אנחנו גם נראים אחרת מבחינה רגולטורית. תודה רבה על הסקירה, החשיפה לאתגרים וגם דרכים פרקטיות להתמודד איתם.
ושמחנו מאוד על הוובינר, שיתוף פעולה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם. תודה רבה למשרד דן אור-חוף. בהצלחה לכולם. תודה.